חוגגת 25 שנה כמנהלת יד, מחנכת מאות ילדים באהבה, במסירות ובשמחה, משקיעה את נשמתה בהשתלמויות, בשיפור עצמי מתמיד, ועוד ועוד מקצועיות ובתחום, זאת ועוד אנו מתכוונים להעניק לה את כל הכבוד, הגננת המושלמת! זהו, זה ממש לא, זה רק אמצע הדרך. ואנחנו... אנחנו מזמינים את מחזור 25 ומחיאות כפיים. אורלי, חצי יובל פתאום איננו עוד ביטוי. 25
שנה שנה, חודש חודש, יום ועוד יום, שילדינו עברו אצלך בלימוד, חיוך ופזמון. כל יום הולדת בהפקת אירוע, כל מסיבה עם מסר שאינו קבוע. כל יום בגן חשוב בלימוד של שבוע, והכל ברוגע, במקצועיות ובמסירות, באופן תמוע. לנו ההורים לא נותר הרבה לעשות, אחרי עבודה יסכו, ואולי הפכו להורים בעצמם. תודה על חינוך ילדינו בהווה, אלו שרוקדים, ששמחים, שלומדים ומגיעים לכיתה א', בטוחים במעמדם. מי ייתן ונודה לך על חינוך ילדינו בעתיד, על אנרגיות חיוביות גם במצבים קשים, על חיוכים ותמריצים, על הנחיות והדרכות אפילו להורים. שלחנו את המתוקים בכל בוקר מחדש, בידיעה והרגשת ביטחון של ממש. תודה לך בשם ההורים והפשושים. תהני מפסק הזמן וחזרי לנו בכוחות מחודשים. אוהבים ילדי ההורי, הילדים החמודים, גן תמר. רצינו קודם כל להגיד שכתוב פה והכל בנחת, שזה מאוד מאפיין את אורלי, כל דבר בנחת. אנחנו קודם כל רוצים להודות מאוד מאוד למשפחת פרוש שהכינו את התעודה הזאת. יש גם רעיות של אליה ותמר וגם אבישי מברכת לך, אבל אוקיי, תרים את הכל. וואו, זה יעלה פה.